זכים כל שנה לחזור, ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מועד מועד למור. בעל התורים מביא, ויקרא אל משה, א' דויקרא זה העירה, שמשה לא רצה לכתוב אלא ויקר, כדרך שנאמר בבלעם, כאילו לא נראה לו השם אלא במקרה. ואמר לו הקדוש ברוך הוא לכתוב גם א', זה כתבה קטנה. בפרשת יתרו, במעמד הר סיני, שם כתוב, ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, ושם אין שום ספר תורה שכתוב א' קטנה. כתוב ויקרא רגיל, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור. מה? שם משה לא היה עליו? שם משה כתב ויקרא רגיל, א' רגילה, וכאן פתאום משה כתב ויקרא א' קטנה, הוא לא רצה לכתוב, כדי שזה לא ייראה, כדי שזה לא ייראה בתמידות, אלא במקרה. הגמרא אומרת, שאין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, כאילו על נבואה, אלא על חכם גיבור, חכם גיבור, עשיר וענב. מילא, חכם וענב, אני מבין, יאה וחוכמתה, לחכימין, למי הקדוש ברוך הוא ייתן חוכמה? לחכמים, לא לטיפשים. ענב, אני מבין. אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. מישהו גבתא, כזה הוא לא יכול לגור איתו. אבל גיבור ועשיר, בשביל מה צריך שיהיה, מה זה שייך פה לפרשייה? חכם זה עבודה עצמי גם, וענב זה עבודה עצמי. גיבור ועשיר, זה לא. למה צריך, יופי, אבל למה צריך עכשיו שיהיה גם גיבור וגם עשיר? שיהיה לו... רק שאומרים שאם זה אדם שהוא כזה תפרן, אין לו כלום, אין לו סיבה. אין לו סיבה להתגאות. זאת אומרת, משהו ענב, על מה תתגאה? אין לך כלום. יוכל לענב. אבל אחד שהוא גיבור, ואחד שהוא עשיר, ויש לו במה להתגאות, והוא בכל זאת מכופף את עצמו, אז הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו. שם, במעמד הר סיני, היה עוד קודם מעמד הר סיני, קודם מתן תורה. קודם מתן תורה, בכלל עוד לא ניתנה תורה, משה עוד לא קיבל את התורה, הוא קיבל תורה בסיני. דבר שני, משה לא היה עשיר אז, כי בזמן שעם ישראל התעסקו בביזת מצרים, אז משה היה הלך להתעסק עם העצמות של יוסף. אז משה לא היה לא גיבור ולא עשיר. אז הוא היה אולי חכם, חכם לב ייקח מצוות. אבל אז עוד כאילו במה תתגאה? אבל עכשיו הרי משה עשיר מפסולתן של לוחות, פסול אחד מהפסולת של הלוחות, משה נהיה עשיר. והוא קיבל את התורה, ומשה היה גיבור, שבר את הלוחות. ויש לו את כל זה, ובכל זאת הוא כתב א' קטנה, זה רבותה, זה חוכמה גדולה. לכן כאן הדגישו אותו ויקרא א' קטנה. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אז תראו, שהפסוק מתחיל, אדם כי יקריב מכם קורבן, בלשון יחיד. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם, בלשון רבים, תקריבו את קורבנכם. ואחר כך, אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו. עוד הפעם, המשיך בלשון יחיד. אז איך זה? מתחיל ביחיד, מסיים, ממשיך ברבים, חוזר מחזרה ליחיד. למה הוא משנה ככה? אז אומר המהר"י אסד, פשט נפלא. הוא אומר, כל עבירה שאדם עושה, הגמרא אומרת במסכת שבת, וחשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו. כל הישראל הערבים זה לזה, אז כבן אדם עושה משהו לא טוב, אז זה גורם צרות גם לשני, אין מה לעשות, הוא ערב בשבילו, חשלו איש באחיו, אנחנו קראתנו ברית בערבות מואב, כולנו ערבים זה לזה. אבל כל זה דווקא בדבר שאדם יכול למחות, בדבר שאני יש לי שייכות, אני יכול להשפיע, ולא השפעתי, אז אתה שייך שתבוא ותתבע אותי. זה מה שהמשנה אומרת, פרתו של רבי אלעזר ונעתה יוצאת עם רצועה בן קרניה. זה לא שהיה שלו, זה של שכנתו. אז שהוא לא מחווה, אז אני מפיל את זה עליו, פרתו של רבי אלעזר. אבל, אם זה דבר שהוא בסתר, אז אתה לא יכול להגיד לבן אדם כלום. זה אין מה לעשות. זה לא עליו. אם בן אדם עשה עבירה בסתר, מה תגיד לי? אני אמחה בו. לא ידעת בכלל שהוא עשה את העבירה הזאת. זה מה שאומר, נסתרות להשם אלוקנו. דבר שהוא נסתר,
אז זה רק חשבון של הבן אדם עם השם. והנגלות, אז זה גם לנו וגם לבנינו. אם זה דבר שאני ראיתי אותו, אז גם אתה תשלם וגם הבנים, זה כולם, כי כל ישראל ערבים זה לזה. עכשיו בהתחלה, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, אדם שמקריב קורבן, זאת אומרת שהוא חטא, ואחר כך עשה תשובה, אז תדע לך, נכון שהוא מקריב, הוא יחיד, מקריב את הקורבן, אבל תדע לך שההשפעה של הקורבן זה תקריבו את קורבנכם, יש לזה השפעה על כולם, כי אם הוא יתקרב, אז כולם מרוויחים מזה, תקריבו את קורבנכם. אבל אם עולה קורבנו מן הבקר, עולה על מה הייתה באה? על הרהור הלב, על הרהורים לא טובים. אז היה מביא קורבן עולה לכפר. אם עולה קורבנו, אף אחד לא יודע. מישהו יודע מה בליבו של חברו? גמרא אומרת אחד מהדברים שאין אדם יודע מה בליבו של חברו. אז אם עולה קורבנו, אז זה רק זכרתם, אם יקריבנו, לא תקריבו, זה לא שייך אלינו, זה רק הוא. זה רק אבל אם אדם בא ורואה את חברו מקריב עולה, יש עולת נדבה. יש עולת נדבה, נכון. גם עולת נדבה באה על זה. על מה באה? אין עולה על... נדבה. עולת נדבה היא באה לכפר על הרהורי הלב. זה לא כל נדבה. לא, אין עולת... יש עולת חובה. עולת חובה זה קורבנות שאנחנו מקריבים, קורבן התמיד. על הרהור הלב זה עולת נדבה? זה עולה, ועולת נדבה זה בא להקריב, כן. כי לא חייבים, או על חייבי עשה. קורבן עולה זה על שני דברים. קורבן עולה, קורבן עולה זה או על הרהור, או על חייבי עשה, או על לאו הבא מכלל עשה. אבל זה חייבי עשה. זה אפשר להביא, אבל בין הקורבנות עולה, בין החיובים של קורבן עולה, זה גם על הרהור הלב. במדרש כתוב שאגריפס המלך רצה להקריב קורבנות. אז הוא בא לכהן הגדול שהיה שם ואמר לו, אתה מחר בבוקר לא מקריב קורבנות לאף אחד. אני מקריב מחר 1,000 עולות. למחרת, הגיע לשם עני עם שתי תורים. אמר לו, תקריב לי את הקורבן. אמר לו, אתה לא יודע שהמלך אמר לי, צו מלכות, היום לא מקריבים שום קורבן. רק את הקורבנות של אגריפס המלך. אז אמר לו אותו עני, מה, אתה יודע, אני, כל יום אני צד 4 תורים. 2 לפרנסתי ו2 אני מקריב. אם אתה לא מקריב את זה, אתה חותך את פרנסתי, ככה הלשון של המדרש. אם אתה לא מקריב לי את שתי התורים, אתה חותך את פרנסתי. אז אמר לו הכהן הגדול, טוב, יאללה, תביא. הקריב לו את הקורבן. בלילה הראו בחלום לאגריפס המלך, כל הקורבנות של הזה שלך, כל האלף הקורבנות שאתה הקרבת, היה שתי תורים שהם קדמו לקורבנות שלך. קורבנות של אותו עני קדמו. למחרת קרא אגריפס לכהן הגדול. תגיד לי, אתה עשית מה שאני ביקשתי? כן, הקרבתי. לא, אבל אתה הקרבת קורבנות של עוד מישהו. אומר לו, כן. למה הקרבת? אומר לו, תשמע, ככה וככה. הוא אמר, אם אני לא מקריב את הקורבנות שלו, אתה חותך את פרנסתי. אמר לו, טוב, יפה עשית. עשית טוב. אז ראיתי שהרשטיינמן שאל, מה הוא חשב בהתחלה, מה הוא חשב בסוף? הרי כבר בחלום אמרו לאגריפס המלך, שזה היה קורבנות של עני. אז מה הוא חשב? מה, הוא לא ידע שזה עני? מה חידש הכהן הגדול לאגריפס המלך בזה שהוא אמר לו, שמע, בא לפה איזה עני, אמר לי, תקריב לי שתי קורבנות, מה הוא חשב? אז הוא אמר, מטבע הדברים, שבן אדם מקריב, בן אדם עושה איזה דבר, אז הוא חושב, אני הקרבתי, אני עשיתי, וזה למעשה מה שהאגריפס, זה מה, כל הקורבנות שהוא הקריב, הוא חשב, כאילו, הלך לישון כזה טוב בלילה, הבאתי לקדוש ברוך הוא 1,000 עולות. אז הוא אומר, אם היה עני סתם בא ומקריב קורבן, טוב, גם הקורבן, לא בטוח בכלל שהקורבן שלו היה עולה לפני הקורבנות של אגריפס, אבל גם אגריפס לא היה נחה דעתו בזה, אני אמרתי לך לא להקריב, מה פתאום הקרבת? אומר, אבל אתה בא ורואה שבן אדם מקריב קורבן, והוא נותן לך, תשמע, אם אתה לא מקריב, כל החיים שלי תלויים בקורבן הזה, אם אתה לא מקריב, אתה חותך את הפרנסה שלי. זה התחדש, זה לא אמרו לאגריפס בחלום, רק אמרו לו קורבן של עני. הוא רוצה לדעת מה אני אוסיף פה שהקרבת את הקורבן. הוא אומר, ברגע שאני נתן להבין, תשמע, הקורבנות האלו זה לא שאני עושה טובה לקדוש ברוך הוא שאני מקריב לו קורבן. בן אדם עושה טובה לעצמו, ואם לא, אז הוא, הפרנסה שלו הולכת לאיבוד. וזה נחה דעתו של אגריפס. וזה, כל דבר ודבר ראיתי שהוא אומר, שאדם צריך לדעת, ככל שאתה נותן ועושה, אדם עושה לעצמו. לא עושה טובה להשם שהוא מתפלל, שהוא לומד, שהוא עושה מצוות. זה... אם חכמת, חכמת לך. אתה המרוויח הראשון בגדול על זה.
לפני חודשיים בערך, אז סיפר איזה יהודי באשדוד, הוא רכז של לב לאחים ושל ערכים, עושה כל מיני מדרשיות, אז הוא סיפר את זה בסיום מסכת, בסיום העניין שהיה. יש יהודי, גר באשדוד, כמדומני באזור בטוו, היהודי הזה היה עובד באיזה מגדל ברעננה. הוא מגיע לשם בבוקר, תשע בבוקר, עד תשע בערב, 12 שעות הוא נמצא שם, מזכורת שמנה מכובדת, אבל הוא לא רואה את בני הבית שלו במשך היום, הוא לא יוצא משם, שם העבודה, לא יודע במה הוא מתעסק שם, זה העבודה שלו, כל היום הוא שם. הוא, כמה פעמים לא שומר תורה ומצוות, וכמה פעמים אמרו לו ש... בוא, יש פה שיעור, כל יום שני יש פה שיעור של אברכים, באים, לומדים גמרא, בלי קשר, אתה לא מחויב בכלום, שיעור זה, שיעור, תלמד. לא, זה לא בשבילי, זה לא... הוא אומר שפעם אחת, אז לא יודע, היה לו איזה משהו, הוא החליט שהיום הוא כן ילך לשם. אז הוא החליט שהוא יוצא לשם בשעה 7 בערב, כדי להיות שם בשעה 8. הגיע לשם בשעה 8, מצא חן בעיניו, התחיל ללמוד, מצא חן בעיניו, והוא החליט שזהו, מהיום, מצאתי את שער אהבה נפשי. אחרי כמה ימים, אז הבוס פגש אותו, ואז הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע שפה אתה צריך להיות, אתה שעה 9. יש לי פה, לפי מה שאני רואה, שאתה יצאת בזמן האחרון, אתה יוצא בשעה 7. אז הוא מסביר לו, אומר לו, תשמע, אני, יש לי דבר כזה וכזה, אני לא יכול לוותר עליו. גם לא במחיר של... גם לא במחיר של התפטרות. אני החלטתי שאני, זהו, שעה 7, תוריד מה שאתה רוצה, אבל אני הולך לשם בשעה 7. אומר לו, תשמע, אם מחר אתה בשעה, אם מחר אתה, אתה הולך, אז יום אחרי, אל תבוא לפה. את המכתב פיטורין אני שולח לך בטלפון כבר, אין לך מה לבוא, פה בלי משחקים. ולמחרת לא היה לו ספק בכלל. ובשעה 7 הוא יצא. והמנהל חיכה לו בשעה 7 לראות אם הוא יצא או לא, ואחרי כמה דקות שלח לו את המכתב דרך הטלפון, כאילו כבר. הוא מספר שהוא הולך, הוא לא חשוב, לא, תוך כדי הנסיעה הוא לא, לא התחרט, הוא לא הרגיש איזה משהו, הוא עשה משהו לא זה, ומה יהיה? כשהוא נמצא בכניסה לאשדוד, אז הוא מקבל טלפון ממקום אחר, הם עדיין לא יודעים בכלל כלום על העבודה שלו, אבל מציעים לו עבודה במקום אחר, משכורת יותר גבוהה, ובשעות שהוא יכול להתגמש איתם. הוא אמר להם, עקרונית אני מסכים, אין לי בעיה, הוא כבר סגר איתם את זה, ונשב על התנאים. את המכתב כבר קיבל דרך הטלפון, ויש לו עכשיו כבר מקום מוכן ומזומן. סיפר שהוא ישב ולמד שם, הוא היה רחוק, הוא היה יהודי שומר תורה ומצוות בכלל, אבל זה משך אותו, המאור שבא מחזירן למותיו. הוא ישב ולמד וסיים מסכת, וכמובן עבר, עזב את העבודה שם, וקיבל את העבודה הזאת, ובסיום מסכת הזה שהוא סיים, לפני חודשיים, אז סיפרו את הסיפור הזה, בסיום שלו. תראה, כבן אדם עוזב, ובן אדם מקריב, אבל כמה שאתה חושב שאתה מקריב, תדע לך, אם לא תקריב, אתה חותך את הפרנסה, זה כמו שהעני הזה אמר. אתה חושב שאתה מקריב, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא הקרבת כלום. אני, אם לא היית מקריב, אז אני עושה לך יותר. זה יותר ממה שבעל הבית עושה, העני עושה עם בעל הבית. וככה זה בכל דבר ודבר. נפלאות דרכי ההשגחה, קראתי, מעניין לעניין, באותו עניין. לפני כמה, אולי שבוע או שבועיים, שסיפר את זה יהודי, שאימא שלו הייתה גרה ב... לא יודע, באיזה חור בעולם. אימא שלו התייתמה בגיל קטן, והתרחקה, יהודיה, התרחקה, והתחתנה עם גוי, שם ישמו, ונולד להם בן. הבן הזה גדל עם כל הגויים, לא ידע שום דבר על היהדות שלו. בגיל 13, אז אמא שלו עשתה לו איזו מסיבת יום הולדת, ואז היא אמרה לו שאצל היהודים, אמרה לו, אתה יודע שאני יהודיה, אצל היהודים, אז יש, גיל 13 קוראים לזה בר מצווה. אז הוא אמר לו, מה זה בר מצווה? היא אומרת לו, זהו,
זה מושג שאצל היהודים בר מצווה זה גיל 13. זה מה ש... אבל עדיין הנשמה שלו חיפשה משהו. אז הוא סיפר שהוא היה הולך רחוק לאיזו שכונה של יהודים, ונכנס לבית הכנסת ומסתכל עליהם, מה הם עושים? אז נהיה לו מנהג קבע, ככה הוא מספר, נהיה לו מנהג קבע כל יום ללכת בבוקר לתפילת שחרית. ולאט לאט הוא לקח סידור עם תרגום באנגלית, אז הוא לאט לאט התחבר והבין, והוא הרגיש שהוא לא מסוגל לוותר על זה. כל יום, אבל אף אחד לא ידע מה אני עושה בשעה, זה הדבר, זה השעה שאני מרגיש, זהו. כל היהדות שלו מסתכמת בזה שהוא הולך לתפילת שחרית. הוא המשיך את הלימודים שלו באוניברסיטה, למד מקצוע, הוא אומר שלמד מקצוע שהוא למד אותו כמה שנים, והתחיל לעבוד בו. רק הייתה לו בעיה אחת, שהוא היה מאחר כמה דקות כל יום. ויום אחד הבוס קרא לו, אמר לו, תשמע, אני אצלי עבודה זה עבודה. לא שייך שאתה מאחר את הדקות האלו. הוא לא יכול להסביר לו, אמר לו, תשמע, אני גם כן לא יכול. אם אתה לא מתגמש איתי, אני לא מתגמש. אז הבוס אמר לו, תראה את עצמך כמפותח, תלך. הוא הלך וישב בבית. וכשהוא ישב בבית, אז אבא שלו הגוי התעצבן עליו. אמר לו, אני שנים משקיע עליך. שילמתי עליך שכר לימוד. בשביל מה? בשביל שתשב מחניבו כידיים בבית. עכשיו, הוא לא יכול להגיד לאבא שלו הגוי שהוא לומד, שהוא מתפלל. לא, זה הוא לא בפרשייה, הוא לא מבין מה הוא עושה. אז אבא שלו אמר לו, אני לא רוצה לראות אותך יותר. אז הוא הלך, עזב את הבית, והתחיל להיות נער ונד. מאחר לאטם, הוא הגיע לארץ ישראל, ונכנס ללמוד בישיבת אור שמח בירושלים. זאת אומרת, תראה איך הקדוש ברוך הוא סוגר דלתות, סגר את הדלת, גרם לזה שאבא שלו ישלח אותו מהבית, אתה חושב שהבן אדם עכשיו הוא נתקע ואין לו איפה להיות, וכל זה בשביל שהקדוש ברוך הוא פתח לו פתח של אולם, תבוא, תתקרב, תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, איך הקדוש ברוך הוא מחבב ודואג את כל אחד ואחד. זה הדבר שנקרא מוסר גדול, שאדם כמה שהוא עושה, אז הוא עושה לעצמו, וכבר שאדם מרגיש ומשתדל ותורם, לפום צער האגרה, לפי הצער השכר, זה יכול לזכה אותנו, שנזכה בעזרת השם לראות את עבודת הקורבנות בקרוב. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.